נכון, התשובה היא קולומבוס. זכית בחולצה ותקליט. מה אתה אומר, אלברט? סוף סוף מכונת הזמן שלנו מוכנה. עכשיו אנחנו רק צריכים מתנדף. היי, כן, כנס, בוא בוא בוא. שלום דוקטור פופוביץ', אולי אתה יכול לעזור לי, מאוד כואבת לעשן. תלך מפה, אני לא אופר שיניים. אני מדען פיזיקאי בעל שם בינלאומי. לך, לך. אבל כתוב על הדלת, דוקטור פופוביץ'. כן, אבל... תעזור לי, כואבת לעשן הטוחנת. רגע אחד, רגע אחד. ממש צחוק הגורל, צחוק הגורל. בוא, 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 אני אעזור לך. תודה רבה. אוי, תודה שאתה עוזר לי. תודה שאתה עוזר לי. בבקשה, בבקשה. איי. כן, כנס, כנס, תרגע, הכל יהיה בסדר. אני אעזור לך, אני אעזור לך, אין לך מה לדאוג. מה לי? אל תרגע, תרגע, הכל יהיה בסדר, אתה תראה. היי, זה פתרות, מה עושה פה? הוא לא פה, הוא שם! הוא ב-2005! 2005? הוא, זה בעתיד! כן, וגם אתה נוסע לשם! מה? תעצום עיניים ותחשוב, צחוק הגורל, צחוק הגורל. מה צחוק הגורל? צחוק הגורל, זה השיר של פיטר רוט! צחוק הגורל, פיטר רוט, קבלו אותו! את נתת לי ללכת, עזבתי ביום של חורף קר, זה הרגיש כמו בסרט. הייתי הגיבור הרע. צחוק הגורל מלטף את פניי בדרך, רוח דולק אחריי. לו רק היה ניתן להשיב אליי את אהבת נעוריי. לא, לא, בכלל לא קשה לי, בכלל לא קשה לי. אני אחזיר אותך. מתי? מחר ב-13:30 בשידור החוזר. כל הכבוד.
רבה לכולם, לכל האורחים שהיו לנו הערב. גם עליה, יאללה, כיפה. תודה, הביתה.